שלום וברכה. אנחנו רוצים לדבר היום על המסע של הנשמה בעולם הזה. בעצם אנחנו נמצאים פה בעולם והרבה פעמים אנחנו לא יודעים מה התפקיד שלנו. ספר הזוהר הקדוש מגלה לנו את הסודות של ההוויה ואת הסודות של הנפש. בואו נתבונן פנימה וננסה להבין לאן הנשמה הזאת שואפת. אפשר להגיד שכל אחד מאיתנו יש לו איזושהי אנרגיה עצומה בתוכו, כמו אנרגיה גרעינית. אפשר לקחת אותו לכיוונים חיוביים ובונים, ואפשר חס ושלום גם לקלקל איתה. ועל ידי הלימוד של פנימיות התורה, הקבלה, אנחנו נוכל אולי לזהות את הגרעין הזה שבתוכנו, ונוכל בעזרת השם להפרות אותו בצורה נכונה ולגדל אותו לכיוון הנכון. אז בואו נתחיל, אנחנו רוצים לדבר על המסע של הנשמה בעולם, נעבור היום ב4 תחנות. התחנה הראשונה תדבר על בריאת האדם. מי הוא היה האדם הראשון? התחנה השנייה היא תדבר על היהודי הראשון, אברהם אבינו, ואיך זה קשור אלינו. התחנה השלישית תדבר על החוכמה האלוקית הרוחנית שניתנה לנו, ואיך אנחנו בעצם יכולים לברר אותה ולהתחבר אליה. והתחנה האחרונה שלנו להיום היא תהיה ההיכרות עם ספר קדוש ונפלא שנקרא ספר יצירה. שהספר הזה מדבר על אבני היסוד של המציאות, ואנחנו ננסה לברר איך נדע מה האבן הגרעינית של כל אחד מאיתנו. אז בואו נתחיל. האדם הראשון בעצם נברא יציר כפיו של הקדוש ברוך הוא עפר מן האדמה. אנחנו יודעים שיש 4 יסודות, אש, רוח, מים ועפר. היסוד הנחות ביותר והגס ביותר, החומרי ביותר זה יסוד העפר. והאדם נברא מהעפר שנלקח מכל פני כדור הארץ, נצבר בהר הבית בירושלים, ושם נבנתה דמות הגוף של אדם הראשון. לתוך הגוף הזה הקדוש ברוך הוא יצק משהו מאוד מיוחד. כתוב ויפח באפיו נשמת חיים. מה זה הדיבור הזה ויפח באפיו? הזוהר מבאר שמן דנפח מתוכי נפח. זאת אומרת שכשאני נופח משהו מפנימיותי, אז אני נופח את עצמי, אני מכניס את עצמי לתוך הדבר. זאת אומרת שהקדוש ברוך הוא לקח את העצמיות שלו, שהוא נקרא אין סוף ברוך הוא, והחדיר אותה לתוך הדבר המגושם ביותר עלי אדמות, לתוך האפר. האדם כלול משני הגוונים האלה. יש בו גם משהו מאוד חומרי ומאוד מחובר לעולם הזה, ויש בו גם משהו מאוד מאוד רוחני ונשגב למעלה מכל מה שאנחנו יכולים לשער. השילוב הזה בין שני האלמנטים האלה יצר אדם, אדמה לעליון מצד אחד, ומצד שני מלשון אדמה, משהו שמאוד קשור לאדמה. לאן האדם הזה שואף? בשביל מה הוא נברא? מה התכלית שלו? אנחנו כל בוקר מתעוררים ושואלים את עצמנו, מה אני עושה היום? בשביל מה אני כאן? יש בזה כמה וכמה תשובות בזוהר ובספרי הקבלה וגם בגמרא, בספרי הנגלה. אנחנו לא יכולים להיכנס לכל התשובות פה. אבל אנחנו ניתן איזשהו רעיון קטן שאולי ממנו נוכל לצמוח. יש כלל שאומר טבע הטוב להיטיב. כאשר יש לי משהו טוב, אני לא רוצה לשמור אותו רק לעצמי. אני רוצה להעניק אותו הלאה. וכל אחד מאיתנו כשהוא קם בבוקר, ברמה מסוימת הוא שואל את עצמו, מי צריך אותי? בשביל מי אני יכול להיות כאן ולהשפיע ולתת? כשהשם יתברך שהוא אינסוף ברוך הוא, שהוא מהות הטוב, שורש הטוב, רצה להיטיב לברואים, הוא ברא את העולם הזה. והצינור שדרכו הטוב הזה עובר לעולם הזה, זה האדם, שהוא כלול גם מהחומר של העולם הזה, וגם מהאינסופיות של הבורא יתברך. אז האדם הוא בעצם כלול מעולמות עליונים, וגם מהעולם הזה. ויש לו איזשהו תפקיד לקחת את העולם הזה ולהגביה אותו למעלה, או בלשון החסידות להפוך את היש לעין, לעיין אותו, ויש לו תפקיד לקחת את העין, את הלא נודע, את האינסוף, ולממש אותו פה בעולם הזה. אז זו השליחות של כל אחד מאיתנו. כמובן שהשליחות הזאת היא באה לידי ביטוי אצל כל אחד באופן אחר. לכל אחד מאיתנו ייתנו מתנות שונות. ואנחנו צריכים לברר קודם כל מה המתנה האישית של כל אחד מאיתנו. כדי שנוכל לבטא אותה וכדי שנוכל לעשות את השליחות שלנו. כשאדם עושה את השליחות שלו פה בעולם הזה,
הוא מרגיש שהוא הגיע לאושר שלו. הוא שמח, הוא נינוח, הוא מאוזן. הוא אומר לעצמו, היה שווה לחיות. וכמו שאמרנו, כל אחד מאיתנו, הוא מתעורר בבוקר והוא שואל את עצמו, האם אני עושה את התפקיד שלי? לא משנה אם הוא מודע לשאלה הזאת או לא, אבל אם הוא מסוגל להרגיש שהיום הוא מימש את עצמו וקיים את התכלית שלשמה הוא נברא, הוא מסיים את היום שמח. ואם הוא מרגיש שמשהו פה לא הלך כמו שצריך, פגעתי במישהו, לא ניצלתי אפשרות מסוימת, לא הייתי אמיתי לגמרי עם עצמי, הוא מרגיש שמשהו השתבש. אנחנו רוצים להיות יותר מודעים לתפקיד שלנו, ליכולות שלנו וגם למידות שלנו. כל אחד מאיתנו צריך לדעת, הוא לא מושלם, ולכל אחד מאיתנו יש עליות וירידות. כשאנחנו מודעים לעליות ולירידות שלנו, אנחנו מסוגלים לקבל את עצמנו ואנחנו גם מסוגלים לתקן מחר. אם לא, אנחנו פשוט נחזור על אותה טעות שוב ושוב. אז אנחנו רוצים להבין את המפה של הנפש של האדם. הרעיון הראשון שדיברנו עליו היה האדם הראשון. הרעיון הזה מורחב במקומות אחרים, בקורסים אחרים שאנחנו מעבירים. אני לא אכנס בדיוק למה קרה עם אדם הראשון בגן עדן, ואיך זה משפיע על נפש האדם. אולי תרצו לשמוע על זה במקום אחר. כרגע אנחנו ממשיכים במסע שלנו לתחנה השנייה. התחנה השנייה היא אברהם אבינו.